Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. אני פותח את הישיבה 101. הנאשם ממשיך בעדותו בחקירת שתי וערב. אני מזכיר לנאשם שהוא מעיד עדיין בשבועה. Jawohl, ich bin mir dessen bewusst. כן, הדבר ידוע לי. ברשות בית המשפט, לפני שאמשיך בחקירת הנאשם, נתבקשתי להגיש הוכחה לתאריך מינויו של היינריך הימלר בענייני משרד הפנים. ובכן, בידי פרסום של קטעי עיתונות גרמנית אשר יצא בזמן המלחמה, וכפי שאני מבין הוא גם הוסיף להופיע לאחר מכן, שמו ארכיב דר גגנווארט, וכאן בתאריך 25 לאוגוסט 43 ימצא בית המשפט את הפרסום הרשמי על השינויים בממשלת הרייך ועל מינויו של היינריך הימלר. כן. Kassavatsus קיבל העתק? Sie hat mich noch nicht erreicht. הוא טרם הגיע לידיי. טוב. תכף אתן לו העתק. באמת צריך לספר עוד אחד. זה יהיה תו 1428. שנצא לזה.
כן. טוב. ברשות בית המשפט, ברצוני לסכם בקצרה עוד כמה פרקים הנוגעים לפעילותו של הנאשם. דוקטור סרציוס, ההעתק הזה הוא של בית המשפט. אדוני יקבל אחר כך העתק ממר האוזנר. אני רק רציתי שיעיין בזה בינתיים. אין דבר. Ich habe leider schon einen Strich. כן, כן, ראיתי, אין דבר. לדאבוני כבר העברתי קו כאן. פעולתו של דנקר באיטליה אף היא הייתה לפי הנחיותיך, כפי שאמרת לנו על הפעילים בענייני יהודים האחרים בארצות מערב ודרום אירופה, נכון? In Italien? כן, דנקר באיטליה. In Italien sind mir in Erinnerung zwei Phasen. Einmal 1943 und einmal 1944. 1944 hatte ich überhaupt nichts damit zu tun, weil ich ja in Ungarn war. 1943 ist es eine Angelegenheit von Müller selbst gewesen, wie hier aus einem Dokument hervorgeht, anlässlich einer Rücksprache von Tadden bei Müller. Ich selber habe Dannecker nicht nach Italien befohlen. Darf ich bitten, um welches Jahr es sich in dem Gegenstand טוב, נדבר על 43 תחילה. ובכן, ב-43 היה מגע בינך ובין דנקר כמו שהיה מגע בינך לבין שאר היועצים לענייני יהודים? Jawohl. ובאותה מסגרת. Im selben Rahmen, ich weiß nicht, in welchem Rahmen es sein soll, Herr Generalstaatsanwalt. כמו שדיברנו בשבוע שעבר על רטקה בצרפת ודנקר בצרפת. טוב מאוד. באיטליה זכורים לי עוד שני שלבים, האחד ב-1943 והאחד ב-1944. אולם בשלב של 1944 לא היה לי כל עניין, כי הלא הייתי אז בהונגריה. ב-1943 היה זה עניין של מולר עצמו, כפי שנובע ממסמך הנמצא כאן. אז נתקבל פון טאדן לרעיון אצל מולר. אני עצמי לא המלצתי על שיגורו של דנקר לאיטליה. המותר לי לדעת מאיזו שנה זה צריך להיות. ולאחר שאלה נוספת, כן, אני אינני יודע באיזו מסגרת צריך להיות המדובר, ולאחר ההערה הנוספת, כן. ובא בנוגע לפעולתו של דנקר, או לפעולה נגד היהודים באיטליה ב-44. Da kann ich überhaupt nichts aussagen, da weiß ich nichts. איך יודע? על כך לא אוכל להעיד דבר, על כך איני יודע דבר. טוב. פעולות הגירוש של היהודים מנורווגיה אורגנו על ידי המחלקה שלך. Die technische Angelegenheit der Deportation, jawohl. העניין הטכני של הגירוש אומנם כן. למה נסעת לדנמרק? Weil ich nach der Aktion den Befehl bekam, hinaufzufahren. Warum, weiß ich eigentlich auch nicht mehr. Ich entnehme es den Akten, um dort mit Best die Schwierigkeiten zu besprechen. Denn ich habe entnommen, dass ich Vorschläge mitnahm, die ich dann in Berlin bekannt gegeben habe. כן, אחר המבצע קיבלתי פקודה לנסוע שמה.
מדוע בעצם איני יודע עוד, אולם ממסמך כאן הסקתי שנסעתי על מנת לדון שם עם בסט בקשיים אשר נתהוו. כמו כן הסקתי כי הצעתי הצעות אותן הודעתי לאחר מכן בברלין. אתה כעסת על בסט, על כך שהפעולה נגד היהודים בדנמרק לא הצליחה, נכון? Nein, dann hätte Best sicherlich diesbezüglich an das אני Auswärtige מבקש Amt לענות irgendwas לי berichtet. כן או לא, nicht dann hätte. כעסת עליו או לא? Nein, nein. טוב. לא, בעניין זה היה צריך בסט בוודאי לפנות אל המשרד לענייני חוץ ולאחר הערה לא. תראה מה שאמרת בחקירה בעמוד 252. באותו עניין. Und da sagte ich mir, schau, jetzt ist in Dänemark und jetzt ist gegen die Maßnahmen seines Chefs. Und habe mich innerlich gewundert, wie eben Menschen, wie sie zuerst von lauter, wie soll ich das sagen, Liebe Dienerei. Liebedienereien, solange Liebedienereidienst machen, wie sie ihren entsprechenden Dienstgrade haben. Und wenn sie dann die entsprechenden Dienstgrade haben, dann werden sie selbst herrlich. זאת הייתה הגישה שלך כשנסעת לבסט, נכון? meine persönliche Auffassung hatte mit dem dienstlichen Auftrag aber nichts zu tun. Selbst wenn ich so eine Auffassung gehabt habe. כן, על זה שאלתי אותך. יש לו? המובאה. ואז אמרתי בליבי, ראה, אתה הוא בדנמרק ואתה הוא נוקט עמדה נגד פעולות הממונה עליו. ובליבי השתוממתי כיצד עוסקים אנשים מרוב, כיצד עליי לומר זאת, מרוב חנפנות, עוסקים בשירות חנופה זה עד אשר יש בידם הדרגות המתאימות, ומי שהשיגו את הדרגות המתאימות כי אז הם הופכים עני ואפסי עוד. הנאשם, כן, אולם תפיסתי האישית לא היה לה כל עניין, כל מגע בתפקידי הרשמי, אף אם הייתה לי אז תפיסה כזו. וגרסה זאת ליוותה אותך עד למדינת ישראל לשנת 60. עד היום אתה כועס על בסט שהוא לא הצליח לבצע את המבצע נגד יהודי דנמרק. Ich bin nicht erzürnt, ich habe festgestellt, dass es so ist. איני זועם, קבעתי כי אמנם כך הוא. וזה הרגיז אותך. Wenn mich das geärgert hätte, dann wäre ja irgendetwas davon verlautet worden seitens Best. Die Herren sind doch besonders empfindlich gewesen, wenn man auch nur ein einziges Wort gesagt hat. Dann waren sie mit der Berichterstattung sogleich zur Hand gewesen. Und es ist nichts davon ersichtlich. אילו זה הרגיז אותי, הרי היה הדבר נודע בוודאי מפי בסט עצמו. האנשים האלה היו הלא רגישים מאוד אם רק נאמרה מילה אחת ומיד נקטו בלשון הדיווח. לא, אני מדבר על מה שאמרת פה, בחקירה עצמה. האם אינך חושב שכאן נתת ביטוי לרוגז פנימי שיש לך עד היום על בסט? Nein, es ist so, jeder hat gekurbelt und jeder hat hier die Sache angetrieben und dann war es niemand gewesen. Es ist doch praktisch so, heute bin es schließlich ich, weil niemand anderer mehr da ist. Alles schiebt die Schuld auf mich zu.
Darunter fällt auch so ein Mann wie Best. Das hat mich geärgert. Jeder hat zuvor versucht, den großen Bevollmächtigten zu markieren und die Aktion in Gang zu setzen, von Ribbentrop bis runter. Und nachher wollte niemand etwas wissen davon. לבסט לא קרה... סליחה. לא, העניין היה כך, כל אחד המריץ, כל אחד הניע את העניין ואחר כך לא היה עוד איש. נשארתי אני כי אין עוד אחרים, כולם טפלו כאילו את האשמה עליי, ובין אלה היה גם איש כבסט, וזה מה שהרגיז אותי. כל אלה ניסו לשחק את הממונה, את מיופה הכוח הגדול, מריבנטרופ ועד למטה, ואחר כך איש לא רצה עוד לדעת על כך. תסכים איתי שעקב הכישלון בדנמרק לא קרה שום דבר לבסט. לא אירע לו כל רע. Die Herren hatten sich damals alle herausgeredet. Die Polizei hatte aufgrund ihrer Anweisungen, selbst Ribbentrops Anweisungen, sich im Marsch setzen müssen. Und dann sollte die ganze Schuld bei der Polizei hängen bleiben, die von diesen Herren ja in Marsch gesetzt worden ist. Es geht dies ja aus einem Schreiben Ribbentrops ganz klar hervor. Dagegen muss man natürlich Stellung nehmen. Und da ist man selbstverständlich erbost, wenn alle Welt hier politischerseits die Sache ankurbelt und dann hat die Polizei die Schuld. אדונים אלה יצאו הלא כולם בתירוצים, ועל המשטרה היה להתקדם על סמך הוראות, אפילו הוראותיו של ריבנטרופ. אחר כך מטילים כולם את האשמה על המשטרה, שהרי המשטרה הונעה על ידי משרד החוץ. דבר זה נובע בבירור אפילו ממכתבו של ריבנטרופ. ואז מקרה כזה כמובן צריך לנקוט עמדה, זה כמובן מרגיז. כל העניין, מניעים את כל העניין, ובסוף אשמה המשטרה. בתו 546 אני קורא שאתה נותן הוראה למנוע ביקורי כמרים בקרבת מחנות איסוף של יהודים. תוכל להסביר מדוע? Ich kann mich auf das Schreiben selbst nicht erinnern natürlich, aber die Sachlage ist völlig klar. Die Angelegenheit wurde herangetragen und ich bekam Weisung, diesen Erlass herauszugeben. Ist auf irgendwelchem Nachrichtensektor ist das eben an das Amt 4 herangetragen worden. Ja, aber warum? Was war die Ursache dazu? Die allgemeine Stellungnahme der damaligen zuständigen Stellen des Reiches gegen die, wie man es damals benannte, die grauelhetzende Kirche auszuschalten. Kampf gegen die Grauelhetze der Kirche, um es kurz zu sagen. So hieß es damals. Ja.
במכתב עצמו לא אוכל להיזכר כמובן, אולם הדבר ברור לי. העניין הזה הופנה אליי וקיבלתי הוראה להוציא את הצו. זה הגיע אלינו זה הגיע בגזרת המודיעין והובא אל משרת 4. ולשאלה נוספת, הרשויות המוסמכות דאז של הרייך סיכמו עמדתם כנגד כוונת הכנסייה המסיתה בזוועות, והוחלט להפסיק את הסתת הזוועות של הכנסייה, וכך זה כונה אז הלחימה בהסתת הזוועות של הכנסייה. אני מבין שאמרת כבר לבית המשפט כי על כל דבר ודבר הכריע מילר, ולכן לא אשאל אותך על כל מקרה בודד לחוד. אבל יש כמה מקרים אשר אני בכל זאת צריך לקבל הסבר לגביהם. למשל, ב-837 אתה מסרב להתיר לשני נערים, היינץ ואלכסנדר בונדי, לצאת לשוודיה. אתה אומר כי הסיבות הן סיבות ביטחוניות. הנערים היו בני 17 ו-13, לפי מה שכתוב במכתב עצמו. התוכל להסביר לי איזה סיבות ביטחון הניעו אותך לאסור על שני בחורים אלה, שני נערים, להשתחרר ולצאת לשוודיה? תו 837? כן, כבודו. 1238 שלנו. Es sind nicht Sicherheitsgründe, sondern sicherheitspolizeiliche Gründe. Sicherheitspolizeiliche Gründe waren das Verbot Himmlers gewesen. Wenn ich einmal einen solchen Fall von Müller entschieden bekommen habe, dann habe ich ja nicht mit einem zweiten parallelen Fall noch einmal um Weisung zu ihm gehen dürfen, sondern das ist das, was ich schon sagte. Er schuf den einen Fall und danach mussten alle anderen Fälle geurteilt werden. אלה לא היו סיבות ביטחוניות, אלה היו סיבות שבתחום משטרת הביטחון, וסיבות אשר בתחום משטרת הביטחון אלה היו איסורו של הימלר, ומי שהכריע פעם מולר במקרה כזה אסור היה עליי ללכת במקרה שני שכזה אליו. הוא יצר את המקרה הראשון ולפיו צריך היה לדון את כל המקרים האחרים. ראינו מקרים רבים ומכתבים רבים שלך שבהם סירבת בקשות כאלה, כפי שאמרת, מטעמים עקרוניים. זה אולי יכולה להיות הוראתו של הימלר לגביך, טעם עקרוני. אבל כאן אתה אינך מסתמך על שום טעם עקרוני ולא על כל הוראה, אלא על טעמים ביטחוניים משטרתיים. ובכן, מה היו אלה? תלוי אולי בתרגום. טעמים של משטרת הביטחון, ככה הוא מפרש את זה. זה הוא כבר אמר למעשה. Es ist das Jahr 1943. Es ist geschrieben von einem Sachbearbeiter. Ob er nun grundsätzliche Gründe oder sicherheitspolizeiliche Gründe hier anführt, das ist im Prinzip im Amtsdeutsch nicht gravierend auseinanderzuhalten. Auf das Prinzip kommt es an. Ich konnte ja von mir aus keine einzige Ausnahme genehmigen. Das war mir ja nicht gestattet. Dazu hatte ich keine Vollmacht. Selbst dann nicht, wie man sieht, wenn hier ein sogenanntes positives Reichsinteresse vorlag, konnte ich nicht entscheiden, sondern das wurde höheren Ortes entschieden. הייתה זו שנת 1943 והדבר הזה נכתב על ידי עובד מדור, ואם נקב הוא
בסיבות עקרוניות או סיבות שבתחום משטרת הביטחון, הבחנה נוקבת זאת אינה חשובה בגרמנית משרדית. העיקרון היה כאן חשוב, ומצידי אסור היה לי לעשות כל חריג. לי לא הותר לעשות כזאת. לכך לא הייתה לי כל סמכות, ואפילו אם כבמקרה הזה היה קיים כאן עניין חיובי לרייך, לא אני יכולתי להכריע על כך. על עניין זה הוחלט, או צריך היה להחליט, ברמה גבוהה יותר. כן. וזה כמובן היה ידוע לכל האנשים שעבדו איתך, שאתה אינך יכול להכריע בעניינים כאלה. Das war sogar über das Referat hinaus bekannt, dass ich keine Entscheidung selbst traf, jawohl. כן. כן, זה היה ידוע אפילו אל מעבר, מחוץ למחלקה, כי בעצמי לא החלטתי כל החלטה. הנה מכתב של איש שלך. יסלח לי מר האוזנר, רק באותו המכתב, לפני שאדוני יעבור למכתב בבקשה אחר. כבודו. בפסקה הבאה של אותו מכתב אתה כן מאשר הגירה של 3 אנשים. איך זה מתיישב עם זה שאי אפשר לעשות שום חריג? Ich kann mich des Einzelfalls natürlich nicht entsinnen, Herr Richter. Ich sehe hier oben in dem einen Fall, dass die Bondis die Protektoratsangehörigkeit haben und im anderen Fall sehe ich... Bitte? לא haben אלא hatten, ne? Hatten. Und im anderen Fall sehe ich, dass sie bisher noch nicht im Besitz von schwedischen Ausweispapieren sind, Reisepässe, und könnte daraus entnehmen, dass diese 3 Geschwister Kalter irgendwie mit der schwedischen Staatsangehörigkeit irgendwas zu tun gehabt haben und dass diese Sachen eben dann vom Auswärtigen Amt entsprechend behandelt worden הלא sind. כתוב, betrifft Auswanderung von Juden schwedischer Staatsangehörigkeit. כנראה שהראשונים רכשו את הנתינות השוודית יותר מאוחר. Es ist möglich, Herr Richter, Herr Präsident, ich weiß diese Einzelfälle heute nicht mehr. Es geht aus dem Schreiben nur hervor, dass eben hier verschiedene Staatsangehörigkeiten vorliegen. Ich kann daran einzeln leider nicht mehr antworten, weil ich den Sachverhalt nicht weiß und auch den Fall nicht weiß. Ich weiß nur das Grundsätzliche, dass solche Sachen von mir nie entschieden werden durften. Das ist das Einzige, was ich weiß. כן, אבל התשובה לא הייתה תמיד שלילית. באותו המכתב יש תשובה שלילית בנוגע ל2 אנשים וחיובית בנוגע ל3 אנשים. Jawohl, dazu war ich eben autorisiert gewesen, das so dem Sachbearbeiter anzuordnen, und er hat diese Anordnung dann in Briefform abgesetzt und so ist es ausgegangen. Es sind eben zwei verschiedene Fälle in einem Schreiben, was eigentlich normalerweise gar nicht sein dürfte, wie mir eben auffällt, sondern es hätte sowohl für den Fall Bondi als auch für den Fall Kalter von Rechts wegen ein gesondertes Schreiben gefertigt gehört. Das fällt mir eben auf.
אני מניח... סליחה. במקרה היחיד, כמובן, איני יכול להיזכר, אדוני השופט. אולם במקרה של בונדי הייתה, כפי שאני רואה, נתינות שטח החסות, ואילו במקרה האחר אני רואה כאן כי טרם היו בידיהם תעודות זהות או דרכונים שוודיים. ניתן איפה להסיק כי עניין של שלושת האחים האלה, קלטר, היה איכשהו עניין שנגע בנתינות שוודית, ועל כן זכה לטיפול מתאים על ידי המשרד לענייני חוץ. לתשובת אב בית הדין, ייתכן אדוני אב בית הדין, אולם לא זכורים לי עוד כיום מקרים יחידים אלה. מן המכתב נובע כי היה זה עניין בנתינויות שונות. בפירוט לא אוכל לענות על השאלה כי לא מצב העובדות ולא המקרה ידועים לי עוד. ידוע לי רק העניין העקרוני כי החלטות כאלו לא היה בידי להחליט. זאת יודע אני. ולשאלת השופט דוקטור הלוי, כן, לכך הלא הוסמכתי להורות כאן על עובד המדור, ועובד המדור חיבר זאת והוציא זאת בצורת מכתב, וכך יצא העניין. ועוד, תשומת ליבי נתונה עתה לעניין כי יש כאן בעצם שני מקרים במכתב אחד, ובדרך כלל זה לא צריך היה להיות כך. הן לעניין בונדי והן לעניין קלטר צריך היה לייחד מכתב לחוד. דבר זה עורר עתה את תשומת ליבי. ומכיוון שלמשל רטקה ידע היטב שזה לא בתחום סמכותך, הוא פונה אליך כדי שתתיר לווייס, אתה זוכר אותו ממציא אשר המציא פטנט ששירת את הצבא הגרמני, שתשחרר אותו מן הגירוש, ותשובתך הייתה שמכיוון שהפטנט כבר נמסר לגרמניה אפשר לגרש אותו, אין דבר. ת' 499. Ich brauche es an sich gar nicht lesen, Herr Generalstaatsanwalt. Es war mein Prinzip gewesen. Dessen wegen habe ich ja jede Woche mindestens zweimal die Rücksprachen mit einer vollen Mappe voll Rücksprachen, voll Akten wahrgenommen. אין לי צורך לקרוא זאת, אדוני היועץ המשפטי. הרי היה זה עיקרון שלי, ומשום כך שמרתי על הזכות לקיים לפחות שני ראיונות לשבוע עם תיקים מלאים מסמכים. יכול לומר לי מה זה עסקך עם היהודי לבנטל מקבל או לא מקבל נתינות איטלקית? ת' 760. Geht aus dem Schreiben nicht hervor, von wem die Anzeige vorlag, und die Anfrage ist durchaus im Rahmen der bürokratischen Gepflogenheiten. Welcher Erlass oder welcher Befehl hier vorlag, diesen Sachen nachzugehen, das weiß ich heute nicht mehr. Es muss jedenfalls sehr akkurat behandelt worden sein, denn Hunsche hat das unterschrieben. Und es stammt aus dem Jahr 43, wo... Aber was geht es Sie an überhaupt?
Es betrifft den Vermögensverfall gemäß der 11. Verordnung. Wenn nun der angefragte Jude Löwenthal etwa die deutsche Staatsangehörigkeit noch gehabt hätte, dann wäre ja die 11. Verordnung auf ihn anwendbar gewesen. Und nachdem zweifellos eine Anzeige vorlag, so musste die Sache überprüft werden. כדי שתוכלו לגזול את רכושו במילים פשוטות. Das habe ich ja schon gesagt, das war der Sinn der 11. Verordnung gewesen, aber dafür konnte ja das Dezernat nichts. כן. אבל אתם המתעניינים. אין זה נובע מכאן, מניין הייתה התלונה, אולם בעקבותיה התנהל בירור והיה זה הנוהל המנהלי הרגיל, וכאן ניתן צו או ניתנה פקודה לעקוב אחר עניינים אלה. יותר לא אדע עוד, אני רק רואה שטיפלו בעניין בדייקנות, הון שחתם על כך, וזה היה הלא משנת 1943. שאלת היועץ המשפטי, אבל מה בכלל זה עניינך? מה זה נוגע לך? התשובה, זה נוגע בפקיעת הבעלות על הרכוש בהתאם לתקנה 11. אילו הייתה ליהודי לובנטל הנתינות הגרמנית, הלא הייתה חלה עליו התקנה ה-11. הוגשה כאן ללא ספק תלונה והיא חייבה בדיקה. לשאלה הנוספת, כבר אמרתי כי כך אומנם היה תוכן התקנה ה-11, המחלקה שלי לא הייתה אשמה בכך. יכול להגיד לי מה זה נוגע למחלקה שלך שהיהודים בליכטנשטיין זוכים בעמדה ובאפשרות לעשות עסקים? תו 509. תסתכל בעמוד השני בפסקה שסימנת. מה זה עסקה של המשטרה בברלין? Ja, es ist ein ähnlicher Fall wie der eben gehabte. Zum Teil wird hier auch auf die 11. Verordnung zurückgegriffen und gemäß einer Meldung, wie es im Eingang heißt, ist der Sache nachgegangen worden. Welche Weisungen diesbezüglich vorlagen, weiß ich heute nicht mehr zu sagen. Aber jedenfalls ist eine Weisung vorgelegen, denn sonst hätte es Sur ja nicht in Abgang gegeben. Ja, aber was hat das mit Ihnen zu tun? Es hatten ja die beiden Juristen Hunschuh und Sur, wie ich sagte, die vermögensrechtlichen Angelegenheiten zu bearbeiten. Die 11. Verordnung ist im Innenministerium geboren worden und die Polizei ist nun die Stelle, die die Angelegenheiten nach einer Verordnung eben überprüfen muss und der Sache nachgehen muss. Das ist immer so, die Polizei bekommt eben hier ihre Aufträge. כן, זהו מקרה דומה לזה שהיה לפנינו זה עתה. בחלקו מסתמכים כאן על תקנה 11
לא ברור מאין הייתה התלונה, אולם על כל פנים פעלו כאן על פי הוראה, אחרת הלא לא היו פועלים. שאלת היועץ המשפטי, אולם מה זה עניינך? שני המשפטנים שלנו, הונשה וזור, תודה, טיפלו הלא כאן בכל העניינים שבתחום דיני הרכוש, והתקנה 11 נולדה הלא במיניסטריון הפנים, ועל המשטרה היה לבדוק את העניין לפי ההוראות שקיבלה. ככה זה תמיד, על המשטרה מטילים כאן תפקידים כאלה. תוכל להגיד לי מה זה עניינך לקבוע מי יהיה מפקד מחנה ריכוז באונטה שטיירמרק ת-899? מה זה עניינך לומר שפלוני אי אפשר לוותר על שירותו בפוזן ואתה מציע מישהו מגרץ? מה זה עסק שלך? Diese Angelegenheit handelt sich nicht um ein Konzentrationslager, sondern das ist ein Lager in der Untersteiermark, das errichtet wurde, gemeinsam zwischen dem zuständigen Referenten des Amtes 3 und dem Kommandeur der Sicherheitspolizei des SD im Hinblick auf die Slowenien-Umsiedlung von Kroatien, nein, von Slowenien nach Serbien. זה אינו עניין של מחנה ריכוז, אלא מחנה אשר הוקם בשטיריה התחתית בשיתוף בין הרפרנט, ראש המחלקה המוסמך במשרד 3, לבין המפקד, קומנדר של משטרת הביטחון וה-SD, בקשר להעתקת הסלובנים מסלובניה לשטיריה התחתית. מדוע זה עניינך לקבוע... סרביה. מדוע זה עניינך לקבוע מי יהיה מפקד המחנה הזה? ובאיזה סמכות? Das wollte ich eben sagen. Im Genauen weiß ich das nicht mehr nach 20 Jahren, aber nachdem es hier heißt, das zu errichtende Lager, als Lagerkommandant für das in Ran zu errichtende Lager muss ein geeigneter Beamter der Stabsstelle Graz abgestellt werden. So ist das klar, da ist mir wenigstens klar, dass Müller um jene Zeit nicht wünschte, dass hier in diesen Angelegenheiten kleine, nicht versierte SD-Angehörige damit betraut werden, sondern er wünschte hier einen erfahrenen Beamten und das hatte ich auftragsgemäß eben weiterzugeben. Denn ich habe ja in Berlin keine Ahnung gehabt von diesen Dingen. Es musste mir ja irgendwie mitgeteilt werden und ich musste ja irgendwie angewiesen werden. בדיוק לא אוכל לדעת ולומר זאת אחר 20 שנה. אולם נאמר כאן כי יש להציב איש משטרה מתאים של נקודת הסטאפו, משטרת המדינה, וזה ברור, לבל יוטל העניין על אנשי SD קטנים אשר אינם מנוסים, אשר אין להם השגרה המתאימה, ולכן היה צורך לתת הוראה זאת, ועליי היה בהתאם לפקודה להעביר זאת. תוכל להגיד לי מה זה עניינך לכתוב למיניסטריון החוץ שלך
כי אותו נספח מסחרי בשגרירות צרפתית בבוקרשט שמנסה למלט יהודים מכנס קיבוצי אשר הוטל עליהם הוא מן הסתם יהודי, תף 1064. מה זה נוגע לך? Es ist ebenfalls eine Meldung, eine Anzeige, die von der Polizei aus an die zuständige Stelle weitergegeben worden ist. Wie all diese Sachen. אף זוהי הודעה, תלונה, אשר נמסרה ביוזמת המשטרה לרשות המוסמכת, כמו כל אותם עניינים. אבל אין פה כל אסמכתה נדמה לי, לא? Nein, aber es steht hier drin, dass der Berater für Judenfragen in Bukarest die Angelegenheit mitgeteilt hat. Und was soll denn das Dezernat 4B4 damit machen? Es gibt es an das Auswärtige Amt weiter. לא, אבל כתוב כאן כי היועץ לשאלות יהודים בבוקרשט הודיע את העניין הזה, ומה תעשה בכך המחלקה 4B4? היא פשוט מעבירה את זה למשרד לענייני חוץ. אתה רוצה להגיד שאם רישטר רוצה להביא דבר כזה לידיעת מיניסטריון החוץ, הוא איננו יכול להודיע את זה לקילינגר, הוא צריך להודיע לך כדי שאתה תודיע לקילינגר? או למיניסטריון החוץ? Nein, das will ich nicht damit sagen, aber dieses Schreiben, dieses Dokument beweist, dass es tatsächlich so der Fall gewesen ist, berichtet etwas und das Reichssicherheitshauptamt ist nicht zuständig dafür. 4B4 hat es abgelehnt. Es geht ja ohne jedes Kommentar, nicht einmal mit der Bitte um Kenntnisnahme oder Stellungnahme ab. Es wird einfach abgetreten an das Auswärtige Amt. Das heißt, dass 4B4 sich in diesen Sachen ja gar nicht zuständig fühlte. An eine Zentralinstanz wird von allen möglichen Ecken und Enden alles Mögliche herangetragen. המסמך מוכיח כי כך אומנם היה. דיווחו והמשרד הראשי לביטחון הרייך לא ראה עצמו מוסמך, אף 4B4 דחתה את העניין והוא מועבר כאן הלא ללא פירוש, אף ללא בקשה לנקיטת עמדה אל משרד החוץ. כך זה קורה ברשות מרכזית, אליה מביאים כל מיני דברים מכל מיני צדדים. טוב, עוד כמה דברים אחרונים מסוג כזה. אני מבין שלך ולמילר לא הייתה כל סמכות להכניס אנשים למחנה ריכוז, נכון? כך אמרת. Ich sowohl als Müller in Konzentrationslager Müller sehr wohl, das habe ich nie behauptet, dass Müller keine Vollmacht gehabt hat, Leute in Konzentrationslager einzuweisen. Natürlich hatte Müller das. למילר הייתה סמכות. אני, הן לי והן למולר, להעביר למחנות ריכוז. למולר אמנם כן, מעולם לא טענתי כי לא הייתה למולר סמכות לצוות על הכנסה למחנות ריכוז. Jawohl, Müller hatte das. כן. כן, אמנם למולר הייתה זכות. לך לא הועברה הזכות? Nein, glaublich überhaupt keinem Referenten. לא,
כמדומה מה זה? בכלל לאף ראש מחלקה לא. אז אם אראה לך את תו 764, כשאתה אומר שאתה רוצה להכניס למחנה ריכוז את רומהני, וכתוב איש באבזישטיגה, אז ודאי תשיב לי שוב מילר. איש זה מילר, נכון? או אתה רוצה לראות את המסמך, אולי פה תיתן לנו פעם תשובה אחרת? לא, אני לא אסבול את העליזות הזאת. Das handelt sich einmal um eine Mitteilung des Beauftragten des Führers für die Überwachung des gesamten geistigen und weltanschaulichen Schulung und so weiter. Ich führe das nur deswegen an, um damit zu beweisen, dass solche Angelegenheiten ich überhaupt nicht alleine habe entscheiden können. Ich konnte Einweisungen in Konzentrationslager von mir aus in gar keinem Fall vornehmen, aber nachdem ich diese Urkunde jetzt zu besprechen habe und auszusagen habe, muss ich diesen Punkt hervorheben, um zu beweisen, dass ich in solchen Sachen ja gar nicht reinfunken konnte. Wenn hier drin steht, קודם כל, מה המספר המוסמך הזה, מה? אני מסרתי לנאשם, אדוני, כן. עם הכרטיס שלי. עליי לומר ראשית כי מדובר כאן במיופה הכוח מטעם הפירר לפיקוח על כל ההדרכה הרוחנית והרעיונית. תו 764, אדוני, 135. אני רק נוקב בדוגמה זו כדי לומר כי בכל העניינים האלה לא היה בידי להחליט. בעניין מסירה למחנה ריכוז לא יכולתי לעשות דבר, ומתוך שאני צריך לדון כאן במסמך עליי להדגיש כי בעניינים כאלה לא היה בידיי. Und was die Ich-Form anbelangt, da habe ich ja schon darüber ausgesagt, ich kann dazu weiter nichts anderes sagen, Ja. als wie das es im bürokratischen Getriebe ebenso üblich gewesen ist. Ja. Und dass nicht die Person des Schreibers darunter gemeint ist. ואשר נוגע לצורת אני לא אוכל להוסיף אלא שעל כך כבר דיברתי כי זהו הלא נוהל בירוקרטי מנהלי וכי אין הכוונה לאישיות הכותב. יכול להסביר לי מה זה עסקך בברלין שהיהודי מקס אושניט לא יצא מרומניה פרט לזה שיש לו רכוש כפי שאתה כותב ושאתה מקווה כנראה להגיע אליו עם האנטלזונג תו 1060. Diese Dokumente, anhand dieser paar Dokumenten kann ich diesen Vorgang jetzt nicht rekonstruieren, denn schon aus der Staatsanwaltnummer 133 vom 3. Juni ist ein Bezug genannt, den ich nicht habe. Aber dieser Fall Ausschnitt ist ein großer Fall gewesen, wo hier mehrere Unterlagen vorliegen. Ich habe eins hier im Reitlinger drin liegen, mit einer anderen grundsätzlichen Angelegenheit und aus dem Gesamtvorgang sind die Gründe ersichtlich. Mir sind sie im Augenblick nicht gegenwärtig. Wenn ich den Vorgang studieren darf, dann bin ich gerne bereit,
Herr Generalstaatsanwalt, hier Auskunft zu geben, טוב, warum und המסמכים... weshalb. טוב, בבקשה. על סמך מסמכים מעטים אלה לא אוכל לשחזר התכתבות זו, אולם כבר במסמך התביעה מספר 133 מיום 3 ביוני נקובים סימוכים שאין בידי, אבל מקרה אושניט היה לו מקרה גדול והיו בו כמה אסמכתאות. אחת מהן ניתנת ברייטלינגר, ומתוך מכלול ההתכתבות יכולתי לראות יותר דברים על העניין. אם יותר לי, אדוני היועץ המשפטי, לעיין בכל אלה, הייתי נכון להעיד דברים נוספים. אותי מעניינת רק הבעיה העקרונית. רומניה היא עדיין כביכול מדינה עצמאית אותה שעה. יש לכם קשרים דיפלומטיים איתה. יושב שגריר גרמני בבוקרשט. מה זה עסקה של המשטרה הגרמנית שיהודי מסוים ייצא או לא ייצא את רומניה? Das Dezernat 4W4 in der deutschen Polizei, dem ist es freilich nichts angegangen. Der Fall Ausschnitt ist behandelt worden, auch von dem stellvertretenden rumänischen Ministerpräsidenten Mia Antonescu. Es liegt auf der Hand und ist ganz klar, dass das Dezernat 4W4 von sich aus überhaupt gar keine Entscheidung fällen konnte und diese Angelegenheit genauso wie die anderen befehlsgemäß erledigt hat. Ohne eigene Erkenntnis, ohne eigenen Vorschlag oder eigene Zuständigkeit. לא היה זה כמובן עניינה של המחלקה 4/4 במשטרה הגרמנית, אולם ידוע כי במקרה אושניט טיפל הלו ממלא מקום ראש המיניסטרים הרומני מיהי אנטונסקו, וברור כי המחלקה 4/4 לא קיבלה כאן כל החלטה ביוזמתה שלה, אלא פעלה בהתאם לפקודה, ללא דעה משלה, ללא הצעה משלה ואף ללא סמכות משלה. אבל הסמכות הייתה לגסטאפו? Amt 4? Herr Richter, ich habe diese Sachen, wie stets, ich sagte schon einmal, Waffenkleider. dem Amtschef vorgetragen. כן, אז אמטשף, זאת אומרת, לאמט 4 הייתה סמכות. Für solche Angelegenheiten, ja, wenn der Amtschef das befohlen hat und wenn man das weitergab, es kam natürlich darauf an, ob das Auswärtige Amt mitmachte. Es musste hier mit den verschiedenen Zentralinstanzen abgestimmt werden. אדוני השופט, עניינים כאלה, הלא כבר אמרתי פעם, הרציתי בפני ראש המשרד שלי, ולשאלה נוספת של השופט, לגבי עניינים כאלה, כן, כאן היה עליי להעביר, כאן נתן ראש המשרד צו והיה צריך להעביר זאת, והדבר היה תלוי בשיתוף של המשרד לענייני חוץ. הרי היה צריך לתאם כאן בין רשויות מרכזיות שונות. עכשיו תקשיב, אקרא באוזניך דברים אשר לפי ידיעתי אמרת לזאסן בארגנטינה בשנת 57 בעניינים כאלה, והם מסכמים את הפרשה. תואיל לאשר את הדברים אם הם נכונים. זה בשביל המתורגמן התרגום לעברית. Nun, ich sagte schon, den einzigen Amtschef, den Kaltenbrunner,
zu dem Leidwesen meines Amtschefs favorisierte, das war Schellenberg. Und als Miller einmal längere Zeit nicht da, ob er in Urlaub war oder sonst etwas anderes vorlag, weiß ich nicht mehr, da war damals der Stellvertreter Amtschef des Standartenführer oder Obergruppenführer Schellenberg gewesen während des Krieges. Da mussten wir Referenten, falls wir Rücksprachen hatten, und das war in der Woche 2 oder 3 Mal der Fall, da mussten wir mit unserem Aktenbündel ankommen und grundsätzliche Angelegenheiten erst einmal in Form von Rücksprachen klären. זה נכון? עד כאן? Das ist nicht richtig, soweit ich es verstanden habe. Einen Amtschef Kaltenbrunner gab es nicht. Dann Müller war nie längere Zeit abwesend gewesen. Und dass ich zu Schellenberg mehrere Male in der Woche zur Rücksprache gegangen bin, ist auch nicht richtig. Denn Schellenberg war, soviel ich weiß, nur einmal, nicht einmal eine halbe Woche, glaube ich, Vertreter gewesen von Müller. המובאה. ובכן, כבר אמרתי, ראש המשרד היחידי אשר היה ילד טיפוחיו של קלטנברונר, לצערו של ראש המשרד שלי, זה היה שלנברג. וכאשר נעדר מולר מהמקום תקופה ממושכת יותר, אם היה בחופש ואם היה איזשהו דבר אחר, זאת אני יודע עוד, אז היה ממלא מקום ראש המשרד השטנדרטנפיורר או אוברגרופנפיורר שלנברג במשך המלחמה. אז היה עלינו, על הרפרנטים, ראשי המחלקות, במידה שהיה לנו צורך ברעיון, וזה קרה בכל שבוע כפעמיים 3, אז היה עלינו לבוא עם חבילת התיקים שלנו כדי לברר תחילה עניינים עקרוניים בצורת רעיונות. עד כאן המובאה. תשובת הנאשם. זה אינו נכון. עד כמה שהבינותי, לא היה קיים מעולם ראש משרד קלטנברונר, ומולר לא נעדר מהמקום לזמן רב. וכן לא נכון כי הלכתי כמה פעמים אל שלנברג בתור ממלא מקום. שלנברג היה נדמה לי רק פעם אחת ממלא מקומו של מולר, ואף זאת לא יותר מאשר מחצית שבוע. טוב, אקרא לך הלאה. אולי הוא לא הבין את התחלת הפסוק. הייתה איזו אי הבנה בנוגע לקלטנברונר. אני מוכן להראות לו את המובאה, אדוני. המובאה מסומנת כאן. אולי ניקח את זה מהתורגמן, כן? זה בעברית, אדוני. אז זה בעברית? יש לנו עוד העתק אחד, אנחנו מיד נביא. אם זה בעברית, אז לא... לא, יש לנו עוד אחד גרמני. אני בינתיים אקרא את הקטע הבא של המובאה. Bevor wir auf die anschlägige Verordnungen oder Erlasse zurückgreifen konnten, denn oftmals war es ja so gewesen, dass man dieses oder jenes Gesetz oder diesen oder jenen Erlass anziehen konnte, und so gab es viele Fragen grundsätzlicher Natur, die geklärt werden mussten. זה נכון עד פה? המשפט הזה? Der erste Satz ist nicht durchgekommen. המשפט הראשון לא הגיע אליי. Bevor wir auf die anschlägige Verordnungen oder Erlasse zurückgreifen konnten, denn oftmals war es ja so gewesen, dass man dieses oder jenes Gesetz oder diesen oder jeden Erlass anziehen konnten, und so gab es viele Fragen grundsätzlicher Natur, die geklärt werden mussten. זה נכון? Ich verstehe den Sinn und Zusammenhang nicht. איני מבין את המשמעות ואת ההקשר. זה ככה מצלצל כמשפט לא Wenn ich שלם. vielleicht das
wenn ich das vielleicht, wenn ich אולי bitten באמת dürfte, das נחכה lesen zu können. אילו מותר היה לי לבקש לקרוא זאת. כן, מיד. טוב. המובאה, לפני שהיה בידינו להסתמך על הפקודות או הצווים הנוגעים בדבר, כי לעתים קרובות היה זה הלא כך שאפשר היה להסתמך על חוק זה או אחר. לאחר מכן אלה היו דברים עקרוניים שצריך היה להחליט בהם. מה שקראתי לך עד כאן זה מסומן באדום בחלק השני של עמוד 40 כאן. תקף. Ich sagte schon, der Urlaub, die längere Zeit Abwesenheit von Müller stimmt nicht. Es stimmt auch nicht, dass Schellenberg Standartenführer oder Oberführer war. Der war, als er Müller mal diese 2 Tage vertrat, war er Obersturmbannführer. Das Übrige ist ein Sammelsurium von irgendwelchem. Der Sinn ist mir schon klar, was da gemeint ist, aber das ist ein unverständliches Kauderwelsch, diese Angelegenheit. Die stammt auch nicht von mir. אמרתי כבר כי עניין החופשה או ההיעדרות הממושכת של מולר אינו נכון. כן, אין זה נכון כי שלנברג היה סטנדרטנפיורר או אוברפיורר, כאשר מילא פעם במשך יומיים את מקומו של מולר היה אוברשטורמבנפיורר. היתר הוא ערבוביה שמשמעותו אינה ברורה לי, זהו ערבוב בלתי מובן וערבוב דברים בלתי מובן, ודברים אלה אף מקורם לא מפי. Beispielsweise dieser Satz. טוב, אם זה קאודוולש, אז אין צורך לקרוא את זה. למשל פסוק זה. אולי, אמר אדוני עוד ממשיך אני עוד בציטוט. ממשיך כמובן, כן. בבקשה. ובכן, תראה, עכשיו תוכל לעקוב אחרי כתב היד, אחרי התדפיס. Ich weiß, dass ich eines Tages zu Schellenberg kam mit der Bitte um Rücksprache in einer Sache
und er so entschied, dass ich mir sagte, so hätte Miller nicht entschieden. Und ich habe die Sache auf sich beruhen lassen und habe erst dann wieder alles aufgegriffen, als mein Chef Miller wieder da war. Stimmt das? Das weiß ich nicht. Das weiß ich nicht. Möglich? Könnte sein? Es könnte ebenso gut möglich sein wie auch unmöglich. Ich weiß es nicht. אבל השאלה היא אם אמרת את זה קודם כל. Ich glaube nicht, dass ich das gesagt habe. Es ist mir so fremd, dass ich mich nicht identifizieren kann, mit dem gesamten Absatz nicht. אבל אם לא אמרת את זה, אז ייתכן שזה קרה כך. אף על פי שלא אמרת. Pardon, ich habe das nicht gehört. אף על פי סליחה, לא שמעתי. רגע, אף על פי שלא אמרת את זה, ייתכן שהתוכן הוא נכון, של האינצידנט הזה, של המילים האחרונות. Das ist mir so fremd, denn mir ist nur eine einzige Angelegenheit bestens in Erinnerung. Als ich zu Schellenberg kam, dieses Schreiben, das ausging bezüglich des Stopps der Auswanderung aus den besetzten Gebieten, damit die eigenen Auswanderungsmöglichkeiten für das Reichsgebiet gewahrt bleiben. Das ist der einzige Fall überhaupt, der mir in Erinnerung ist, den ich zu Schellenberg gebracht habe. ומה החליט אז שלנברג? Der hat überhaupt nichts entschieden, sondern hat nur unterschrieben. Entschieden hatte den Fall Müller schon. Und das ist mir noch genau in Erinnerung, weil ich wegen der Unterschrift zu Schellenberg musste. Und daher sage ich, das ist mir völlig unerklärlich, diese Angelegenheit. המובאה. אני יודע כי ביום מן הימים באתי אל שלנברג ובפי בקשה לראיון בעניין מסוים, והוא החליט. כך שאמרתי לעצמי, כך לא היה מילר מחליט. והשארתי עניין זה על כנו וחזרתי אליו רק כאשר חזר הממונה עליי, מילר שוב אל מקומו. האם זה נכון? לא השארתי את זה על כנו, השארתי את זה כמו שהוא. כלומר, הדעת שכמו שהוא. אולי... אדוני, יש סליחה. קטעים רבים. זה אינו ידוע לי. לשאלה האם זה ייתכן, האם זה אפשרי. זה יכול היה להיות אפשרי, ובאותה מידה יכול היה להיות בלתי אפשרי. זאת איני יודע. לשאלת אף בית הדין, איני סבור כי אמרתי זאת. זה עזר לי עד כדי כך, כי לא אוכל להיזכר בכל הפסוק הזה. לא אוכל להזדהות עם כל הפסוק הזה. לשאלת השופט דוקטור הלוי, זה מוזר לי עד מאוד. רק עניין אחת זכור לי היטב, כי באתי אל שלנברג רק עם מכתב אחד,
בדבר בלימת ההגירה מן המרחבים הכבושים לשם שמירת אפשרויות ההגירה ממרחבי הרייך. זה המקרה היחידי אותו הבאתי בפני שלנברג. ולשאלה נוספת, הוא לא החליט, הוא רק חתם. את ההחלטה כבר קיבל מולר. אני זוכר עוד כיום כי בגלל החתימה היה עליי ללכת אז אל שלנברג. משום כך כל העניין בלתי מובן לי. אולי העניין יובן יותר אם אזכיר לך את מה שאמר עד ההגנה שלך, פרופסור סיקס, בעמוד 4 של עדותו. באמצע העמוד הוא אומר כך: Wenn ich zugunsten eines Juden eine Ausnahmegenehmigung oder etwas Ähnliches hätte erreichen wollen, wäre ich nicht zu Eichmann gegangen, da er ja der Exponent der anderen Seite war. Ich hätte mich zunächst an einen ausländischen Missionschef gewandt und dann vielleicht an Schellenberg, der bekannt dafür war, dass man mit ihm solche Ausnahmefälle durchziehen konnte. אולי עכשיו יובן לך קצת יותר? Dazu darf ich Folgendes sagen. Ein Missionschef oder ein Schellenberg, die konnten ja auch wahrscheinlich entscheiden. Ich konnte ja nicht entscheiden. Bei mir hat es gar keinen Zweck gehabt, wenn er zu mir gekommen wäre. Denn ich hätte ihm keine Auskunft geben können. Dazu kommt ferner, dass es ausgerechnet Dr. Six notwendig hat, der hier 1944 noch große Töne in die Welt posaunte und jetzt 1961 auf einen kleinen ehemaligen Referenten rumhackt. Das finde ich außerordentlich merkwürdig und scheint mir wenig glaubwürdig zu sein. המובאה. אילו רציתי להשיג היתר יוצא מהכלל או דבר דומה לטובת יהודי, לא הייתי הולך אל אייכמן, כי הוא הלא היה הנציג הבולט של הצד השני. הייתי פונה תחילה אל ראש נציגות חוץ או אולי אל שלנברג, אשר היה ידוע, אבל זה המשיך הנאשם. לא, זה המשך עדותו של סיקס. או אשר היה ידוע כי איתו ניתן לבצע מקרים יוצאים מן הכלל כאלה. הנאשם, כן. על כך ניתן לי להגיד כי ייתכן כי היה בידי ראש נציגות או בידי שלנברג להחליט. אני בידיי לא היה להחליט, ועל כן לא הייתה כל תכלית לבואו אליי, כי לא יכולתי הלא להחליט. ועוד עליי לומר כי מוזר שכזאת באה דווקא מפי דוקטור זיקס, אשר עוד ב-1944 התריע או יצא בתרועות קול, ואילו עתה ב-1961 הוא הולם ברפרנט קטן. לי נראים דברים אלה משום כך בלתי מהימנים. טוב, אני חושב שפה המשמעות היא קצת אחרת כפי שאני קורא את זה. הוא אינו מטיל פה אחריות אישית על הנאשם, דווקא הוא אומר, הוא היה der Exponent der anderen Seite, אבל מוסיף, es war nach der Struktur des Reichssicherheitshauptamts ausgeschlossen, dass ein Referent
aus eigener Machtvollkommenheit oder über den Kopf des Vorgesetzten hinweg Ausnahmegenehmigung von dessen Anordnungen geben konnte. Das ist was זה anderes. כתוב פה. כן, השאלה הזאת, לא לכך אדוני ציטטתי. סיקס במקום אחר אומר שאיישמן לא היה רפרנט רגיל ושהוא עמד הרבה יותר קרוב למילר מאשר תחת מילר. וזה הוא אומר כבר בעמוד 5. Der allgemeine Eindruck war der, dass Eichmann nicht nur unter dem Befehl Miller stand, sondern dass schon ein Stück neben ihm stand. כן. הרושם הכללי היה זה שאייכמן לא רק עמד תחת פיקודו של מילר, אלא עמד במקצת לצידו. ובכן, לא לשם כך קראתי לו זאת. אלא? אני קראתי לו אולי להזכיר לו מה היה אותו מקרה מיוחד שהוא לא רצה בו ללכת בעקבות החלטתו של שלנברג, כפי שאני אומר לו שהוא אמר, וחיכה עד שיבוא מילר. מפני ששלנברג עשה יוצאים מן הכלל כנראה, ומילר לא עשה. נכון. זאת אומרת, העימות הוא בין שלנברג ומילר, בין שלנברג ומילר ולא לגבי הנאשם, בדיוק ככה. טוב, עכשיו אני אמשיך. אני אומר לך שאמרת עוד את הדברים הבאים. Freilich hat es Dinge gegeben, die sofort entschieden werden müssten. Und die habe ich denn so entschieden, als wenn ich mit Miller gesprochen hätte. Denn ich kannte ihn und seine Entscheidungen. Ist das נכון? Nein, dann habe ich zu sagen, dann hätten sich ja all diese Leute wie Krummeyer und so weiter gar nicht wundern brauchen, wenn sie am Telefon die Auskunft bekommen hätten, wegen eines einzigen Transportzuges bloß. Dass ich dieser halb erst Bescheid geben werde. Ich habe nicht mal dieser halb Bescheid geben können. Um wie viel weniger habe ich denn in anderen Dingen Bescheid geben können? Das würde ja dem völlig entgegenstehen. Die Praxis und das, was hier zusammengeschrieben ist. Und wenn man schon von einem Fahrplan, der ohnehin läuft, einen Transportzug nicht aus eigenem genehmigen oder abstellen kann, na, dann kann man sich ja ungefähr denken, wie wenig oder wie gar nicht ich selbst entschieden habe. Freilich hat es Dinge gegeben, die sofort entschieden werden müssten. כמובן היו עניינים אשר צריך היה להחליט בהם מיד. יש לך תרגום. ובהם החלטתי אז כאילו הייתי מדבר עם מילר, כי הכרתי אותו ואת החלטותיו. לא, הנאשם, לא, כי אז לא היו הלא מתפעלים אנשים כגון קרומאי וכולי, אילו היו מקבלים בטלפון תשובה בעניין רכבת הובלה אחת, לא בכך ועוד פחות בעניינים אחרים. הנוהג הלא היה, ככה לא היה הנוהג, ואם כבר לא היה בידי כשנע לוח ההיסעים והופעל להפסיק רכבת אחת או להתיר רכבת אחת, הרי ניתן לחשוב עד כמה לא יכולתי להחליט בדברים אחרים. אפילו לא להתיר ליהודי לשלוח חבילת מזון לגנרל גוברנמן או לצרפת הבלתי כבושה. זה גם כן לא היה בידיך. גם על זה צריך היה מילר בכבודו ובעצמו להחליט. Nicht in jedem einzelnen Fall, Herr Generalstaatsanwalt, wie ich gesagt habe.
Aber das erste Mal hatte ich mir die Entscheidung geholt. Und es muss doch wirklich was dran sein, sonst wäre es doch den Leuten nicht bis 1961 haften geblieben, dass sie von mir selbst nie eine Entscheidung bekamen. Es muss ja was dran gewesen sein an der Sache. Sonst hätten sie es längst vergessen. Das haben Sie auch gesagt. Sie wollten immer formell gedeckt sein. Das wurde schon gesagt. Das hat mit formeller Deckung nichts zu tun, Herr Generalstaatsanwalt, sondern ich hatte ja vorher zu fragen. כבר אמרתי זאת פעם אחת היה צריך להחליט וזה היה חשוב ואחרת הרי לא היה העניין נשאר שמור בזיכרונם של האנשים עד 1961 לא היה נשאר מאז אילולי היה חשוב. היועץ המשפטי, אתה היית מעוניין בכיסוי פורמלי. אין לזה כל קשר, הנאשם, אין לזה כל קשר לכיסוי פורמלי, כי הלא היה צריך לשאול תחילה. ועוד אמרת כאשר מילר לא היה, היית מחליט בהיעדרו ואחר כך מודיע לו ומילר היה מצדיק אותך. Das ist mir völlig fremd, denn Müller war immer da und wenn er nicht da war, war sein Vertreter da. Das war anfänglich, wie gesagt, Schellenberg, später Panzinger und dann Huppenkoten. מולר היה נכח תמיד ואם לא נכח היה שם ממלא מקומו. זה היה כפי שאמרתי שלנברג ולאחר מכן פנצינגר והופנקוטן. עכשיו תפתח שם בעמוד 42 ותראה את המובאה שאקרא לך, היא מובאה קצרה. שוב על הדברים שהיית מביא לממונה עליך. Und das, זה לא מתורגם מרדיין, אני אתן לך. Und das, was sie ihm vortrugen, handelte sie sicher um Juden. Ja, um nichts anderes. Und zwar handelte es sich um eine strafwürdige Angelegenheit. Und Schellenberg wollte offenbar nicht, dass diese Verordnungen oder Erlasse in Anwendung gebracht werden, und dagegen opponierte ich. Ich musste es ja vom Stadt wegen allein schon, וכאן נפסק המשפט שלך מפני שזסני הפסיק אותך. אמרת כדברים האלה? Ich kann zu all diesen Dingen nur sagen, dass hier so viel Dichtung drin ist, dass man die Wahrheit von der Dichtung nicht mehr auseinanderkennt. Das habe ich aber, glaube ich, schon gesagt. המובאה. והדברים אשר הרצית בפניו בהם דובר בוודאי ביהודים. כן, לא דובר בכל דבר אחר. כלומר, היה מדובר בעניין הראוי לעונש, וכפי הנראה, או נראה כי שלנברג לא רצה כי יפעילו תקנות או צווים, ועל כך לכך התנגדתי, כי הלא כך היה עליי לעשות כבר למען המדינה, מטעם המדינה. לא, על כל הדברים האלה, הנאשם, על כל הדברים האלה רק אוכל לומר, כי יש כאן כל כך הרבה חיבור, עד כי לא ניתן עוד להבחין בין חיבור לבין האמת. קראנו לזה בדיה. בין בדיה לבין האמת. נדומני כי כבר אמרתי זאת. אתה רוצה אם כן בסיומו של דבר לומר
שבמשך כל תקופת שירותך היו רק יומיים שבהם שלנברג מילא מקומו של מילר? Ich habe jedenfalls nicht in Erfahrung gebracht, dass Schellenberg Müller öfter vertreten hätte. Ich habe jedenfalls auch Schellenberg außer diesem einen Brief nie angelaufen. Ich weiß aber, dass Banzinger ihn vertreten hat und später Hubenkoten. Mehr kann ich dazu heute nicht sagen, aber das, was ich gesagt habe, entspricht der Wahrheit. לי על כל פנים נודע רק על פעם אחת במילה שלנברג את מקומו של מולר. אני לא פניתי אליו אלא באותה פעם עם אותו מכתב, אולם עוד מילאו את מקומו פנצינגר והופנקוטן. יותר לא אוכל לומר על כך, אולם דברים אלה הולמים את האמת. Ich muss mich noch verbessern, um genau zu sein. Ganz im Anfang, es muss in der Anfangszeit meines Berliner Aufenthaltes, meiner Berliner Tätigkeit gewesen sein. Da, glaube ich, war Schellenberg auch ein paar Mal Vertreter gewesen. Aber da habe ich ihn nicht aufgesucht. Da war Schellenberg aber noch im Amt 4 gewesen, soviel ich weiß. עליי עוד לתקן את דבריי על מנת לדייק. בראשית, לגמרי בראשית, כמדומני בראשית שהותי או פעילותי בברלין, גם אז היה שלנברג כמה פעמים ממלא מקום, אולם אז לא ביקרתי אצלו, אולם אז הוא עוד היה במשרד 4. ובאותם הימים קיבלת החלטות על דעת עצמך? Nein, das stimmt. Im Anfang, als ich im Anfang in Berlin war, habe ich auch keine Entscheidung aus eigenem gefällt. Nee. Ich habe, als ich nach Berlin kam, grundsätzlich keine Entscheidungen mehr gefällt. Ich habe selbst Entscheidungen in Wien und Prag nur dann gefällt, wenn ich die generelle Genehmigung des Inspekteurs bzw. Befehlshabers der Sicherheitspolizei ins SD bekam. Ich habe aus eigener Vollmacht nichts angeordnet und gemacht. לא, זה אינו נכון בתחילה. כאשר הייתי בברלין, לא, אני באופן עקרוני לא הוריתי ולא עשיתי דבר. גם כאשר הייתי בווינה ובפראג לא עשיתי דבר ללא הוראות המפקח או מפקד משטרת הביטחון וה-SD. מסמכותי שלי לא הוריתי ולא עשיתי דבר. טוב, נעבור לעניין אחר. אתה זוכר שבעניין ילדי לידיצה טלפן לך קרומאי מלודז. Telefonisch weiß ich habe ein Fernschreiben hier diesbezüglich vorliegen gesehen. לגבי הטלפון איני יודע, אולם ראיתי כאן מברק. הוא הסתמך על שיחה טלפונית שקיים איתך. אינך זוכר שקיימת איתו שיחה? Ja, ich denke, das habe ich gelesen. כן, סבורני כי Ich kann es קראתי nicht זאת. genau sagen, aber es ist mir, wenn Sie es sagen, Herr Generalstaatsanwalt, wird schon stimmen, denn die Urkunden lagen ja vor. לא אוכל לומר זאת בדיוק, אבל אם אומר זאת אתה, אדוני היועץ המשפטי, הרי זה ודאי נכון, הרי היו כאן לפניי המסמכים. כן. תראה, עניין ילדי לידיצה לא היה דבר רגיל. המנהל שלך נהרג. הגרמנים נקטו באמצעי נקמה נגד כפר צ'כי. הילדים הועברו לטיפול אשר תכף נברר אותו. זה לא יכול להשתמט מזיכרונך, לא טיפלת בדברים כאלה טיפול יומיומי. נכון, תסכים איתי.
An das Attentat weiß ich, da kann ich mich selbstverständlich entsinnen. Ich kann mich aber an die Kindergeschichte nicht entsinnen. Aber ich habe sie genau gelesen und studiert aufgrund der Vorgänge, die mir vorgelegt wurden. בהתנגשות כמובן אוכל להיזכר, אולם בעניין הילדים איני יכול להיזכר, אולם על סמך המסמכים, ההתכתבויות אשר הונחו בפניי, אני קראתי זאת ועיינתי בזאת על דיוקו. אולי נשתדל להיזכר מלבד הדוקומנטים. ראה, נהרג היידריש. ננקטו סנקציות חריפות ביותר נגד הכפר הצ'כי לידיצה, זאת ודאי ידעת. Jawohl, das habe ich nachher gehört. Nicht zur gleichen Zeit und schon gar nicht vorher. כן, זאת שמעתי לאחר מכן, לא בעת ובעונה אחת ובוודאי שלא לפני כן. ועכשיו מטלפן וכותב לך קרומאי מליצמנשטט בעניין 88 ילדים. הנה לך תף 1093. האם אתה רוצה לומר לנו שקרומאי לא ידע מי מוסמך לטפל בעניין זה? Sicher hat er keine Ahnung gehabt, wer zuständig ist, sonst hätte er ja nicht in der ganzen Weltgeschichte rumgefragt danach. בוודאי לא היה לו מושג מי הוא המוסמך, כי אחרת לא היה מרבה ושואל בכל תולדות העולם. הנאשם הוא לא שאל על סמכות. כן. הוא לא שאל על כל סמכות. כיווני הרוח נאמר אולי משהו. הוא שאל מה לעשות. ולא זכור לך שקרומאי פנה אליך בעניין זה? Nein, da entziehe ich mich nicht. Er kann sich ja ebenso gut auch an irgendeinen anderen Referatangehörigen gewandt haben. Aber bitte, ich will mal sagen, er hätte sich an mich gewandt. Und so ist trotzdem hier bewiesen, durch sein eigenes Schreiben, nachdem ich weder von 4B4 noch vom Befehlshaber der SIPO und des SD über die Weiterverwendung der Kindernachricht habe. Außerdem geht aus einem anderen Fernschreiben hervor, hat er auch noch das Amt 3 angeschrieben, Ehrlich. Er hat also überall angefragt. לא אוכל להיזכר, ייתכן כי פנה אל נמנה אחר עם מחלקתי, אבל אנא, רוצה אני לומר, כי נאמר כי פנה אליי, הרי מוכיח מכתבו, הואיל ולא קיבלתי תשובה לא מ-4B4 ולא ממפקד משטרת הביטחון וה-SD, הוא שאל איפה עוד במקומות אחרים, הוא פנה בבירור גם למשרד 3. אבל הוא פונה אליך בהמשך לשיחה טלפונית איתך. נכון? Jawohl, aber er hat keine Auskunft bekommen, sonst würde er ja zum Schluss nicht schreiben, nachdem er sich überall, wo er sich überall weiterhin gewandt hat. Aber warum sich Krummey an mich gewandt hat, beziehungsweise an mein Dezernat, das ist auch wieder ganz klar. Ebenso klar, warum er sich an das Amt 3 gewandt hat. Denn Krummey hat ja dauernd mit dem Dezernat 4B4 und dem Amt 3 zu tun gehabt, im Hinblick auf die Transporte aus den eingegliederten Ostgebieten in das Generalgouvernement. כן, הוא לא קיבל כל תשובה, אחרת לא היה אומר כאן בסוף לאן עוד פנה. ומדוע פנה קרומאי אליי, אל מחלקתי, זה ברור. וכן מדוע פנה למשרד 3, כי לקרומאי היה לו תמיד עניין הן במחלקה 4B4 והן במשרד 3 בקשר לאותם משלוחים מן
ממרחבי המזרח אשר שולבו ברייך אל השטח הממשל הכללי. אבל פה לא דובר על שטח ששולב לרייך. פה דובר על הפרוטקטורט. Das ist richtig, aber Krumai wird sich ja Gedanken gemacht haben darüber, was hat zu geschehen. אז למה הוא שואל אותך? יש מחלקה שמטפלת בעניינים כאלה ב-RSA ובמשרד 4, למה אתה? Er hat sich ja nicht nur an mich gewandt, er hat sich ja auch an andere gewandt. למה בכלל אליך? Bitte, Krumai ist ja inhaftiert. Ich bitte ihn zu fragen. Ich kann auch keine andere Auskunft geben, als wie die ich aus den Fernschreiben herauslese. Es ist an sich verständlich, denn Krumai ist ja mit dem Dezernat 4W4 durch lange Zeit hindurch verbunden gewesen. Genauso wie mit dem Amt 3. Er schreibt ja Ehrlich genauso an. זה נכון, קרומאי בוודאי הרהר כאן בעניין זה מה יעשה. ולשאלת היועץ המשפטי למה, מדוע? הלא פנה לא רק אליי, הוא פנה גם אל אחרים. ולשאלה נוספת, אנא, קרומאי נמצא הלא במאסר ואפשר לבקש ולשאול אותו. לי רק תשובה אחת, הלא קרומאי היה קשור במשך זמן רב במחלקה 4 וכן היה קשור גם במשרד 3, והלא הוא פנה באותה מידה בדיוק כך גם אל אליך. אני שואל מדוע אם לא היית מוסמך לזה, לא אמרת לו טלפונית, קרומאי אל תבלבל לי את המוח, יש לי די עניינים, אל תפנה אליי. מדוע הזמנת פנייה בכתב? Das weiß ich heute nach so langer Zeit nicht, kann mir aber vorstellen, dass ich ihm gesagt habe, ich werde mich erkundigen. מדוע אתה? זאת אינני יודע כיום אחרי זמן רב כל כך, אולם יכולני לתאר Das bitte לעצמי, ich Krumai zu befragen, ich weiß es nicht. על כך אבקש לשאול את קרומאי, איני יודע זאת. ומדוע גינטר סגנך עונה לקרומאי? מה לעשות עם 12 מן הילדים? ת' 1099. Jawohl, der Staatspolizei Litzmannstadt zu überstellen und von dort aus sind sie in das Generalgouvernement gefahren worden. כן, אבל מדוע מחלקתך מטפלת בזה? מה זה עסקכם? אם אתם בכלל חסרי סמכות. Das kann ich Ihnen nicht sagen, Herr Generalstaatsanwalt. Ich habe es ja nicht unterschrieben. Ich weiß nicht, was Günther mit Müller vereinbart hat, beziehungsweise was er für Weisungen bekommen hat. Hätte ich es getan, hätte ich es ja unterschrieben. אבל זה Ich weiß הסגן es שלך. nicht. Günther hat ja mehrere. Wenn er dieser Fall, jawohl, nachdem diese Sache aber eine Angelegenheit ist, die nicht zum Dezernat gehört, ist das eine Sonderangelegenheit gewesen. Ich kann ja dem Amtschef nicht verbieten, hier Günther irgendwelche Sonderaufträge zu erteilen. Dazu bin ich nicht befugt. כן, להעבירם לנקודת משטרת המדינה, סטאפו לודג'
ומשם הוסעו אל שטח הממשל הכללי. ולשאלה הנוספת, זאת לא אוכל לומר. אני רק יודע כי לא חתמתי, ואני יודע מה הסדירו כאן גונטר ומולר, ואילו הוראות קיבלו. אילו עשיתי זאת הייתי חותם. ולגונטר היו לו כמה, לאחר ששוסה, כן, הרי לא היה זה ענייני למסור או לאסור על ראש המשרד שלי אם רצה להטיל על גונטר תפקידים מיוחדים. לכך לא הייתי מוסמך. תראה, זה כבר נעשה באמת מגוחך. אתה מקבל פנייה מקרומאי, אתה אומר שאתה מברר אצל מילר כל דבר ודבר, בוודאי גם את זה, נכון? Wie man sieht, ist es ja auch festgestellt worden. כן. כפי שרואים, אמנם כך קבעו זאת. זאת אומרת, מילר קבע. אבל אחרי שאתה מביא את העניין למילר ושואל מי מוסמך לטפל, אז אתה רוצה לומר לנו שאחרי זה מילר הטיל את זה על גינטר מאחרי גבך? זה מה שאתה רוצה לומר? Nein, ich will gar nichts sagen, ich will nur eines sagen, dass ich nach 20 Jahren nicht mehr in der Lage bin, diese Sache im Detail zu erklären. Aber wenn man die Fernschreiben hintereinander liest und zeitlich geordnet, dann ergibt sich das Bild sowieso von selber und ganz klar. אם תחזור הפרעה כזאת אפנה את האולם. לא אוכל לומר דבר, רק דבר אחד. לאחר 20 שנה אי אפשר להסביר עניין זה בפירוט. אולם אם קוראים מברקים אלה בזה אחר זה ולפי סדר הזמנים, הלא נובע העניין מכאן בבירור מספיק. כן, נכון, הוא באמת נובע בבירור מספיק. קרומאי אומר שהוא פונה אליך מפני שמדובר בזונדרבהנדלונג. ומה זה זונדרבהנדלונג אנחנו כבר יודעים, נכון? Ich darf dazu Folgendes sagen. Das Wort Sonderbehandlung hat verschiedenartige Bedeutung. Im Poliakow schwarz oder rot. Ich kann die Seite sofort angeben, ich habe sie irgendwo bei meinen Akten. Da sind Formblätter dargestellt. Auf diesen Formblättern heißt es, betrifft Sonderbehandlung. Einmal für eindeutschungsfähige Polen und dasselbe Wort Sonderbehandlung auch für nicht eindeutschungsfähige, also aus den Ostgebieten in das Generalgouvernement zu befördernde Polen. Das ist eine Bedeutung Sonderbehandlung. Sonderbehandlung bedeutet ferner, ich will das auch noch bei dieser Gelegenheit sagen, obwohl ich weiß, dass es bekannt ist, bedeutet ferner die gesamten Transporte der Juden, die Deportationstransporte. Und Tötung. Jawohl, auch das. Jawohl, das muss ich auch sagen. Die Transporte in die Lager, die Transporte von den Lagern zu den Arbeitsstellen, die Verlagerung innerhalb der Angelegenheiten des Wirtschafts- und Verwaltungshauptamtes, die Arbeit innerhalb des Konzentrationslagers, alle diese Begriffe segeln unter Sonderbehandlung. Und wenn nun in diesem gegenständlichen Fall hier die Rede ist bei Krumei von Sonderbehandlung, dann muss man bedenken, dass Krumei eine Umwandererzentralstelle in Litzmannstadt geführt hat. Durch diese Umwandererzentralstelle sind Zehntausende von Polen geschleust worden. Und diese Angelegenheiten, wo auch das Rass- und Siedlungsamt beteiligt war, hieß Sonderbehandlung, wie dies aus den Formblättern im Poliakow ohne weiteres feststellbar ist. Und ich werde dazu mir erlauben, die Seitenzahl anzuführen. אולי פעם נדבר בלי דוקומנטים ובלי ספרים, אלא מזיכרונך וידיעתך? זה אי אפשר? על כך
אוכל רק לומר כי למילה זונדרבהנדלונג, טיפול מיוחד, פירושים שונים. בפוליאקוף שחור או אדום אני אוכל מיד לנקוף במספר העמוד, זה נמצא בתיקאי. מתוארים טפסים, שם מופיע בנדון, בכותרת הנדון, המילה טיפול מיוחד. טיפול מיוחד נוגע לפולנים שהם כשירים לגרמון, וכן מופיע אותה מילה גם לגבי פולנים שהינם בלתי כשירים לגרמון ואשר נועדו לשילוח ממרחבי המזרח המשולבים אל שטח הממשל הכללי. כן, פירוש המילה טיפול מיוחד, זונדרבהנדלונג, כי אלה הם משלוחי יהודים, משלוחי גירוש, ולשאלת היועץ המשפטי על משלוחי המתה, כן אף זאת עליי לומר, משלוחים אל המחנות, משלוחים מהמחנות אל מקומות העבודה, כל העברות האלו אשר בתחום המשרד הראשי למשק ולמנהל, כל העבודות האלה אשר בתוך מחנות הריכוז, כל המושגים האלה נכללו במילה טיפול מיוחד. ואם במקרה שלפנינו מדובר כאן מפי קרומאי בטיפול מיוחד, הרי יש לזכור כי קרומאי עצמו ניהל מרכז לתושבים מועתקים בלודג' ועסק כאן בעשרות אלפי פולנים. אף זה נקרא במשרד הראשי לגזע וליישוב טיפול מיוחד, וככה לא אפשר לקבוע מתוך הטפסים אשר בפוליאקוף ואשר בהם אוכל לנקוב אתה. טוב, אם אתה רוצה לנקוב את מספרי הכרכים, אני מניח שבית המשפט ירצה לשמוע את הכרכים האלה שאתה רוצה לנקוב בשמם, אבל אני הייתי מעדיף שתגיד לי מזיכרונך. האם אתה יודע מה פירוש זונדרבהנדלונג? לא פוליאקוף, אלא אתה. האם נכון שבלשכת 06 אמרת שזונדרבהנדלונג פירושו המתה? Es heißt auch Tötung, jawohl. לא, אמרת המתה, לא גם המתה. זה נקרא גם המתה, כן. Ja, ich muss mich aber verbessern, jetzt wo die Aussage von mir verlangt wird. Es ist dies auch jederzeit kontrollierbar. Sonderbehandlung heißt einmal der Transport überhaupt, die Deportierung überhaupt in das Konzentrationslager oder wo es eben hinbefohlen war. Sonderbehandlung heißt ferner die Verwendung des betreffenden Deportierten durch die Behörde, die diese Juden dann übernommen hat, in diesem Fall das Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamt. Es ist dies ebenfalls durch Dokumente erhärtbar. Sonderbehandlung heißt ferner das Wegschicken aus einem Konzentrationslager in Rüstungszentren. Und Sonderbehandlung heißt auch Tötung, jawohl. Aber all diese Sachen, was nun das Verwaltungs- und Wirtschaftshauptamt bzw. die Inspektion des Konzentrationslagerwesens befindet, das hat 4b4 weder beeinflussen können, noch hintanhalten können, noch fördern können. Damit hat 4b4 nichts zu tun gehabt. כן, אולם אתה לתקן את דבריי אם נדרשת כאן עדותי.
בטיפול מיוחד אפשר לכלול משלוחי מגורשים אל מחנות הריכוז או לכל מקום אשר עליו ציוו. כן נקרא טיפול מיוחד השימוש במגורש על ידי הרשות אשר קיבלה אותו לידיה. זה היה לו המשרד הראשי למשק ולמינהל, כפי שמוכח על ידי המסמכים, וכן נקרא טיפול מיוחד המשלוח מתוך מחנות הריכוז למרכזי החימוש. טיפול מיוחד, שם זה נקרא גם להמתה, כן. כל הדברים האלה היו הלא בתחום טיפולם של המשרד הראשי למשק ולמינהל ושל הפיקוח על מערכת מחנות הריכוז. ל-4 לא היה בכך כל עניין, לא הייתה כל השפעה, לא יכלה לא לעכב זאת ולא לעודד זאת. 4 הלא לא עסקה בכך. ולכן כאשר הגיע האדם למחנה ריכוז אושוויץ והיה מצוין על הגיליון שלו SB Sonderbehandlung, האם הס לא ידע בדיוק מה לעשות איתו? Ich kann nicht mehr sagen, Herr Generalstaatsanwalt, über diese Angelegenheit, wie ich eben ausgeführt habe. So entspricht es der Wahrheit und der Wirklichkeit. Und wenn man meinen Worten hier die Bedeutung nicht zuerkennen mag, dann steht es ja auch in den Akten. Mehr kann ich dazu wirklich nicht sagen. וכשאתה כתבת Sonderbehandlung לגטו ציכנאו לגבי היהודים שמנית במברקים האלה, האם מפקד גטו ציכנאו צריך היה לדעת מה לעשות עם היהודים האלה או לא? Das ist ja eigens angeführt gewesen auf Antworten. Sonderbehandlung כתוב. Das steht ausdrücklich drin, jawohl, es steht aber ausdrücklich, es steht nicht nur das Wort Sonderbehandlung dabei, sondern es ist ausgeführt, was zu tun ist. Es heißt auch ausdrücklich auf Anordnung des Reichsführers SS und Chef der deutschen Polizei. על כך לא אוכל לומר, אלא אשר אמרתי כאן, הולם הלא את האמת ואת המציאות, ואם אי אפשר לייחס לדברי כאן את המשמעות הזו, הלא הדבר כתוב ונובע מתוך המסמכים. יותר לא אוכל לומר על כך. בתשובה לשאלה נוספת, כאן הלא נקבו במיוחד בשם הוראתו לאחר השיסוע, כאן כתוב בפירוש לא רק Sonderbehandlung, טיפול מיוחד, כי אם אף מפורט מה יש לעשות, ועוד כתוב בפירוש כי הדבר נעשה לפי הוראת הרייכספירר SS וראש המשטרה הגרמנית. ואתה רוצה להגיד לנו שאת כל זה קרומאי לא ידע לגבי Sonderbehandlung. ובתמימותו הרבה הוא פונה אליך. Nein, aber Krumay hatte seinen Begriff Sonderbehandlung vor Augen, der ja nun seit Jahr und Tag in seinem Bereich angewandt הוא ידע worden ist. ש-Sonderbehandlung זה מוות או לא? Krumay hat das um diese Zeit ganz bestimmt nicht gewusst. ganz bestimmt nicht gewusst. No, das glaube ich sicherlich nicht, denn es ist ja die Umsiedlung durch die Umwandererzentralstellen gewesen. Ja. Und es ist ja bewiesen, dass die Formblätter Sonderbehandlung als Betreff getragen haben, sogar auch für eindeutschungsfähige Polen, nicht nur für
für nicht eindeutschungsfähige Polen, die also in das Generalgouvernement transportiert wurden. טוב. אתה רוצה שבית המשפט יאמין לך, תישאר בגרסה הזאת. לא, אבל לעיני קרומאי היה תמיד מושג משלו טיפול מיוחד אשר שימש בתחומו מאז ומתמיד. ולאחר השאלה הנוספת, קרומאי בוודאי לא ידע זאת בעת ההיא ולאחר השיסוע, לא, בוודאי לגביו היה זה העתקה על ידי המרכז לתושבים מועתקים. הלא הוכח מתוך התפסים כי התפסים נשאו בכותרת הנדון את המילה טיפול מיוחד הן לגבי הפולנים שהיו כשרים לגרמון ולא, אפילו לגבי הפולנים שהיו כשרים לגרמון ולא רק לגבי אלה שהיו בלתי כשרים לגרמון אשר הובאו לשטח הממשל הכללי. Wenn ich die Seitenzahl angeben darf, ich habe sie hier. Es ist Poliakow rot oder schwarz, das kann ich jetzt nicht sagen. Jedenfalls die Seite 299, dann 301 und 302. אם מותר לי אתה לנקוב במספרי העמודים, זהו פוליאקוף, ואני יודע, אתה לא אוכל לומר אתה אם זה אדום או שחור, זהו העמוד 299 ו-301 ועוד 302. כן. פה יש טפסים מהזמן. תראה אצלו. קשר עם איינדויטשון פוקו נזכר זונדרבאום. כן. כן, בבקשה, אולי באמת תסביר לנו מה פשר הזונדרבהנדלונג בטפסים האלה שאתה מזכיר? Auf Seite 299 besagt Sonderbehandlung זה לא קשור עם המתת האנשים? Das ist nicht mit der Tötung der Leute im Zusammenhang. No, nein, Nikra, nein. Nire. Denn hier handelt es sich Sonderbehandlung der im Reich eingesetzten polnischen Zivilarbeiter und Kriegsgefangenen. כן. Und 301 Sonderbehandlung Pole.
hier unten, demnach ist der oben genannte als Einzelgänger eindeutschungsfähig, vorbehaltlich der positiven Sippenbeurteilung. Okay. Und auf Seite 302 betrifft Sonderbehandlung, Pole, Vorname, Name, Geburtstag. Hiernach erfüllt der oben genannte in rassischer Hinsicht nicht die Voraussetzungen, die an einzudeutschende Fremdvölkische gestellt werden müssen. Er gilt als nicht eindeutschungsfähig. כן. Es ist ולכן צריך להוציא אותו להורג, פשוט לגמרי. Nein, aber hier ist ja ein הוא הולך eindeutschungsfähiger. למחנה ריכוז עם הוראה SB. זאתי הכוונה, ואלה הם הטפסים. ומה זה SB? שמענו פה עדויות. נכון? Hier steht es anders. hier steht es dann. בעמוד Ich 200, ich will ja nicht das Wort Sonderbehandlung jetzt irgendwie zu beschönigen versuchen. Das ist nicht meine Absicht, Herr Generalstaatsanwalt. Ich wollte nur darüber aussagen, dass das Wort Sonderbehandlung mannigfache Bedeutung hat. Es hat sogar hier für Eindeutschungsfähige die Bedeutung, wie aus dem Formblatt klar ersichtlich ist. טוב, הספר באמת מדבר בעד עצמו ולא כדאי להתווכח. לקבל את הספר לתרגום, טפסים. תיקח את הספר. בעמוד 299 פירוש המילה טיפול מיוחד ולאחר השיסוע על ידי היועץ המשפטי, לא, זה אינו קשור בהמתת האנשים. כאן כתוב הלא בנדון טיפול מיוחד בפועלים האזרחיים ובשבויי המלחמה הפולניים אשר הופעלו ברייך. ובעמוד 301 טיפול מיוחד פולני, שם פרטי, שם יום הולדת, לפיכך הנ"ל הוא כשיר לגרמון. ובעמוד 302 לפיכך לא מילא הנזכר לעיל מבחינה גזענית אחר התנאים אותם יש להעמיד לבני עממים זרים הנועדים לגרמון. הוא נחשב כבלתי כשיר לגרמון. ולאחר שאלה נוספת של היועץ המשפטי, לא, כאן הלא נכלל גם כשיר לגרמון. ולאחר שאלה נוספת, כאן כתוב הלא אחרת. איני רוצה הלא לנסות ולייפות כאן את המילה טיפול מיוחד. לא זו כוונתי. רציתי רק להתאים כי למילה טיפול מיוחד נודעו משמעויות רבות ואפילו לגבי כשירים לגרמון. זה הלא נובע כאן בבירור מתוך הטפסים. רק כדי לסכם את העניין לפני שנעבור לנושא אחר, תסכים איתי שקרומאי ידע היטב שאתה ומחלקתך אינכם מטפלים בעניין הכשירים לגרמון או הבלתי כשירים לכך. Aber Krumme hat ja כן als או לא? Leiter...
Das weiß ich nicht, Herr Generalstaatsanwalt. Ich weiß Ja. aber, dass Krumay als Leiter der Umwandererzentralstelle in Litzmannstadt mit diesen Formulierungen zu tun hatte. Das ergeben ja האם הוא die ידע Hinweise. שאתה אינך מתעסק עם עניינים של גרמון וקשירים לגרמון, אלא שיש מחלקה אחרת שמתעסקת בזה? זה קרומא ידע. נכון? Jawohl, aber er wusste ebenso gut, dass ich für die Transportgeschichten zuständig bin. Denn ich hatte ja doch, das Dezernat hatte ja doch lange Zeit mit der בדיוק Umwandererzentralstelle כך, ולכן zusammengearbeitet. כאשר הוא כתב לך זונדרבהנדלונג, הוא ידע עם איזה זונדרבהנדלונג אתה מתעסק, נכון? Nein, das kann ich nicht zugeben. לא Herr כמו למשל Generalstaatsanwalt. בתף 200, תסתכל. הנה איזה זונדרבהנדלונג אתה מתעסק. אשר לקרומאי, לאחר ההערה של היועץ המשפטי, איני יודע, אדוני היועץ המשפטי, אולם זאת יודע אנוכי, כי הוא כמנהל מרכז לתושבים מועתקים עסק הלא בניסוחים אלה. לאחר שאלה נוספת, כן, אבל הוא ידע גם כי אני מוסמך לגבי ענייני התובלה, כי מחלקתנו הלא שיתפה פעולה בעניינים אלה זמן רב עם המרכז לתושבים מועתקים. הזונדרבהנדלונג שלך זה כמו Jawohl. שכתוב פה, נכון? Nein, es ist dasselbe Fernschreiben, was vor einigen Tagen schon Gegenstand meiner Aussage כן, gewesen כתוב פה ist. פשוט זונדרבהנדלונג, והכוונה היא להביא אנשים למוות, בלי שום תוספת. כן, אחר כך לא. זה אותו מברק אשר היה כבר לפני כמה ימים נשוא Es steht עדות. aber hier ausdrücklich, auf Anordnung des Reichsführers SS und Chef der deutschen Polizei ist die von dort gegen die Juden sowieso vorgeschlagene Sonderbehandlung durchzuführen. זהו. Es ist also hier זה spezifiziert. הזונדרבהנדלונג שאתה מתעסק בו. כתוב כאן בפירוש כי לפי הוראת הרייכספירר אס וראש המשטרה הגרמנית יש לבצע את הטיפול המיוחד אשר הוצע על ידיכם לגבי היהודי פלוני ואלמוני. טוב. Ich habe ja vorhin bei den verschiedenen Möglichkeiten habe ich ja alles gesagt. Ich konnte hier auch in diesem ברור, Fall alles gesagt. הרי אמרתי קודם בין האפשרויות השונות את הכל. הרי במקרה זה יכולתי... טוב, נעבור לעניין אחר. אתה זוכר את פרשת השלדים בשטרסבורג. אתה זוכר שסיברס פנה אליך ושאתה רצית שהוא יביא לך את פקודת הרייכספירר, נכון? זה אתה da זוכר. entsinne ich mich nicht daran, aber ich habe das gelesen. בכך איני נזכר אולם קראתי זאת. אבל גם בזה לא טיפלת יום יום לספק שלדים של 150 איש לאוסף אנטומי. אינך זוכר כלום מזה? פנו אליך וביקשו 150 שלדים של בני אדם. אינך זוכר כלום? Oh ja, das habe ich ausgesagt, dass ich mich daran erinnere. Selbstverständlich habe ich das אז gesagt. תגיד לנו מה אמנם אתה כן, זוכר. העדתי כי אני נזכר בכך. כמובן אז תגיד מה העדתי אתה זאת. זוכר. Aber ich habe nicht gesagt, dass ich mich speziell erinnere, dass Sievers zu mir gekommen ist. Es ist möglich, dass er bei mir war, aber ich weiß es nicht genau. טוב, Aber תגיד an die מה אתה כן Skelettgeschichte, זוכר. כן, זה ייתכן, אבל אני לא נזכרתי כי אמרתי כי זיברס בא אליי, ייתכן, אך איני יודע. בעניין השלדים, אז מה אתה זוכר? dass jemand zu mir gekommen ist und wollte von mir Skelette haben oder Schädel, ich weiß es nicht. Und eines weiß ich, dass ich ihm gesagt habe, ich bin kein Schädelhändler. Das ist das, was ich weiß. Und merkwürdigerweise ist auch dieser Vorgang wieder so, dass außerdem überhaupt nichts vorhanden ist bezüglich meiner Person. Und auch dieser Vorgang zeigt wieder ganz klar, dass ich meine Finger von Dingen, wo ich nicht zuständig war, sofort rausgezogen habe und nicht drin gelassen habe. Das beweist dieser ganze Vorgang.
אני רק יודע כי מישהו בא אליי ודרש ממני שלדים או גולגלות, ואת זאת אני זוכר כי אמרתי לו כי איני סוחר גולגלות. זה היה לו מוזר, אף זאת אני יודע כי שוב בהתכתבות זו רק זהו הדבר אשר נמצא כאן בנוגע לאישיותי, וזה אף מראה בבירור כי מיד סילקתי את ידיי מעניין בו לא הייתי מוסמך, וזאת הלא מראה כל ההתכתבות. מי פנה אליך? Das weiß ich nicht, mir ist das nebulos in Erinnerung, dass irgendjemand gekommen ist. Ich weiß nicht einmal, ob ich mir das einbilde, nachdem ich das bereits so oft gehört habe und mir das so oft erzählt habe, dass ich das Geschehene vom mir Gesagten nicht mehr zu unterscheiden vermag. Aber von mir aus will ich gerne zugeben, dass es Sievers gewesen sein mag, obwohl ich es nicht genau weiß. Ich weiß aber eines, dass ich nichts mit dieser Angelegenheit zu tun habe und nicht damit in Verbindung gebracht werden kann. Das beweisen auch die Dokumente. אני יודע, רק זכור לי במעורפל כי מישהו בא אליי, אך איני יודע עכשיו אם אמנם יודע אני זאת או שאני רק מדמה זאת, אולם איני יכול להבחין עכשיו בין הנעשה לבין הנאמר, אולם מצידי אודה ברצון כי היה זה זיברס אשר בא אליי, אולם רק זאת אני יודע כי אני ידי לא הייתה בכך ולא עסקתי בכל העניין הזה. טוב, אם אתה חושב שזה היה כנראה סיברס, מי היה סיברס? Das kann ich natürlich heute mit großer Genauigkeit feststellen, weil ich so viel Literatur darüber gelesen habe. בבקשה. Sievers war irgendwie Leiter des Ahnerbens gewesen, eines Amtes. מה הייתה דרגתו? Es ist Standartenführer. שטנדרטן. זאת אוכל כמובן לקבוע כיום בדיוק, כי ראיתי בעניין זה ספרות רבה. זה היה קשור, הוא היה מנהל המשרד מורשת אבות, המשרד אשר לשאלה לדרגתו, הוא היה אס שטנדרטנפיורר. המשרד הזה עמד תחת פקודתו הישירה של הימלר. Das ist möglich, das weiß ich nicht. Ich habe das Anerben nie besucht. Ich habe auch keine Ahnung über die organisatorische Zusammensetzung dieses Amtes. זה ייתכן, איני יודע זאת, מעולם לא ביקרתי במורשת אבות ואף אין לי כל מושג בדבר ההרכב הארגוני של משרד זה. תוכל להגיד לנו איזה סיבה יש לסיברס, שטנדרטנפירר ב-SS שמתמצא בעניינים, לבוא אליך ולבקש ממך שלדים וגולגלות? Jawohl, weil der Chef des persönlichen Stabes, nicht Chef, der Geschäftsführer oder Stabsführer des persönlichen Stabes Himmlers an mich ein Schreiben gerichtet hat, worin es heißt, dass Himmler beabsichtigt, Hirt zu unterstützen in Forschungsangelegenheiten und es sind, ich kann es nicht auswendig sagen, das Schreiben liegt vor. Jedenfalls hat er sich an mich gewandt, dass ich ihm behilflich bin, diese Unterlagen, gemeint sind hier die Juden, zu beschaffen. Ich glaube wenigstens, dass es so ähnlich heißt. Ich habe es nicht genau im Kopf. כן, מהמטה האישי או
זה אולי לא, אולי קצין המטה או מנהל העניינים של הימלר הפנה אליי מכתב בו הודיעני כי הימלר מתכוון לסייע בידי הירט בעניין מחקר, וכן, אינני זוכר זאת עוד בעל פה. על כל פנים המכתב קיים כאן, מוגש כאן, והוא פנה אליי וביקש כי אעזור בידיו להשיג את האסמכתאות האלו, הכוונה כאן ליהודים. סבורני כי זה נאמר כי בדיוק לא שמור הדבר בראשי. Und in Beantwortung Ihrer Frage des Weiteren, Herr Generalstaatsanwalt, demnach muss also Sievers, weil ein weiteres Schreiben vorhanden ist und er Bezug nimmt auf ein Schreiben von 4b4 und auch Bezug nimmt, dass er eine Unterredung gehabt hat, muss er also bei 4b4 gewesen sein. Ob er mit mir gesprochen hat, ob er mit Günther gesprochen hat, das kann ich nicht sagen. Und mehr über diese Angelegenheit weiß ich auch nicht, als wie das, dass ich mit diesen Angelegenheiten nichts zu tun gehabt haben kann, schon aus Gründen meiner Zuständigkeitsreiterei, denn ich bin für diese Sachen nicht zuständig gewesen, sondern das Wirtschafts- und Verwaltungshaupt, das heißt die Inspektion des Konzentrationslagerwesens, die alleine war zuständig. בהמשך לתשובתי לשאלתך, אדוני היועץ המשפטי, רוצה לומר כי לפי כך צריך היה זיברס, כי הלא הוא מסתמך כאן על, כאן יש מכתב נוסף, הוא מסתמך על מכתב 4ב4 וכן מסתמך על רעיון, הוא צריך היה איפה להיות קודם לכן ב4ב4, אבל אם דיבר שם איתי או עם מולר, זאת... עם גינטר. או עם גונטר. עם גונטר זאת לא אוכל יותר לומר. זה לא... כי יותר לא אוכל לומר בעניין זה, מאשר זה כי עניין זה היה... לא הייתה ידי בזה, וכי הוא היה בתחום המשרד הראשי למנהל ומשק, או יותר נכון הפיקוח על מערכת מחנות הריכוז, אשר רק הוא היה מוסמך לגביו. טוב, עכשיו מתוך הנחה שבית המשפט כבר שמע לפחות 10 פעמים שרק המשרד הראשי למנהל ומשק היה מוסמך, אני חוזר ושואל מדוע סיברס פונה אליך ול4ב4 כדי לספק לו שלדים של יהודים. יש לך הסבר לזה? Das kann ich mir nicht erklären, ich kann mir es nur so erklären, weil Brandt von dem Stab Himmlers an das Referat 4b4 an mich geschrieben hat. Warum? Warum an Sie? Das weiß ich selbst nicht, denn die Angelegenheit zeigt ja, dass sie von mir auch nicht weiter behandelt worden ist. Oh doch. Nein, sie ist nicht von mir weiter behandelt worden. In keinster Von Weise. 4b4 doch. Von 4b4? Nein, ist sie nicht weiter behandelt worden. לא Es sei denn, der eine Hinweis in dem Tagebuch von Sievers, den habe ich auch studiert, worin es heißt, Untersuchungen können jetzt durchgeführt werden. Das war ein halbes Jahr später. Das entzieht sich meiner Kenntnis, was Müller mit dieser Angelegenheit gemacht hat. Hätte ich, ja bitte, wäre ich gewesen, dann würde ja mein Name drin stehen. Es ist ja bei all diesen Dingen so, ob das die Wetzelsche Angelegenheit ist, ob das eine andere Angelegenheit ist. Es ist ja das Merkwürdige, dass mein Name nicht in Erscheinung tritt. Also muss schon was Wahres dran sein, dass ich meine Finger aus dem Spiel gelassen habe, wofür ich nicht zuständig bin und nicht mit der Nase drauf befohlen. Wäre ich befohlen worden, dann muss ich ebenso frei erklären, ja, dann hätte ich ja es machen müssen und ausführen müssen. Aber sicherlich, weil Müller mich gekannt hat, hat er mich von diesem Befehl verschont. Anders kann ich mir es nicht vorstellen, denn die Akten beweisen es ja. טוב, אמרת כאן.
לא אוכל להסביר זאת, אוכל להסביר זאת רק כך. הלו פרנק ממטהו של הימלר פנה אל 4x4, פנה אליי. ברנד. כן, לשאלה מדוע הוא... תמשיך. מדוע פנה אליך? אני עצמי איני יודע זאת, כי העניין הלא מראה כי לא טיפלתי, לא הוספתי לטפל בו. אני אף... כן, אמנם, יועץ המשפטי, אני זוכר את הרישום הזה, עיינתי בו ביומנו של זיברס, כי אפשר עתה לבצע את הבדיקות, אולם זה היה כעבור מחצית השנה, ואיני יודע מה עשה כאן מולר, ולשאלת היועץ המשפטי, מולר ולא אתה, אילו היה כאן שמי, כי אז זה הדבר המוזר שבכל העניינים האלה לא מוזכר, ואף בעניין וצל לא מוזכר שמי. תוכל להמשיך. אני לכל העניינים האלה לא תחפתי את ידי ואת חותמי. כן, יש לי. אילו צוויתי, כי אז הייתי מצהיר כי צריך היה לבצע זאת. ייתכן כי היה זה משום שמולר הכיר אותי ורצה לחסוך לי זאת. המסמכים הלא מוכיחים זאת. אני אינני מניח שבית המשפט רוצה שאחקור אותך מחדש בעניין וצל. אני רוצה להישאר בעניין השלדים בשטרסבורג. עכשיו הסקט, מנסחים מכתב אליך, אפילו מציעים נוסח מן הפיקוד הגבוה של ה-SS, ישר אליך בעניין שלדים, ואחר כך אתה מודיע שאתה רוצה מכתב מהרייכספירר, ואחר כך יש תרשומת ביומן של סיברס שהוא היה ב4x4, ואחר כך נמצאו השלדים בשטרסבורג. מה מספר המסמכים? זה תף 1362 עד 1372. אתם אינם אצלי, אני פשוט רוצה לשאול אותו באופן כללי. כן. Ich habe keinen Brief von der Kommandostelle Himmlers verlangt. Das stimmt nicht. לא ביקשת מכתב, לא ביקשת אישור מהרייכספירר לזה? Ich habe nichts verlangt, ich habe sie bekommen, aber ich habe sie nicht verlangt. אני לא דרשתי כל מכתב מיחידת הפיקוד של הימלר, זה אינו נכון. אני קיבלתי אותו לאחר שאלה נוספת, אני קיבלתי אותו, אני לא דרשתי זאת. הפנייה הייתה אליך, ובכן מה עשית הלאה? Wenn ich zuständig gewesen wäre, dann kann man überzeugt sein, dass ich dann sofort gespurt hätte und diesen Befehl durchgeführt hätte, aber ich war nicht zuständig אני לא dafür. שואל אני שואל מה עשית, קיבלת פנייה, בזה אתה מודה, מה עשית? אילו הייתי מוסמך, אני משוכנע, כי מיד הייתי נכנס לעקבות ומיד הייתי פועל בעניין זה, כי לא הייתי מוסמך. Solche Fälle, für die ich nicht zuständig war, es ist dies nicht der einzige Fall, habe ich stets und ständig dem Amt מה der Tier עשית übergeben. בעניין זה, לא בעניינים אחרים? מקרים כאלה, לגביהם לא הייתי מוסמך, ולא היה זה המקרה היחידי. אני תמיד Dem Amt העברתי der 4 übergeben, weil 4B4 nicht zuständig ist dafür. למי העברת את זה? רגע, עוד לא גמר לתרגם. לא ניתן לי לשמוע. An den Amt der 4 abgegeben. רגע אחד. שב. לא שמעתי את למי העביר הנה הנאשם. הוא אומר עכשיו, an den Amtschef. תמיד העברתי זאת לראש המשרד 4. כן. נו. נו, עכשיו מה אתה רוצה להגיד לנו? שוב מה שרצית לומר לנו תחילה בעניין ילדי לידיצה, שאתה האדם אשר פונים אליו. אתה מביא את זה למילר.
ואחר כך מילר מאחרי גבך עושה מזה עניין סודי ומטיל את זה בתור שליחות מיוחדת על סגנך גינטר? זה מה שאתה רוצה לספר? Darauf habe ich nur zu sagen, warum trete ich nicht in Erscheinung mit meinem Namen? על כך עליי Das רק muss doch לומר, auffällig sein. מדוע איני מופיע כאן בשמי? זה צריך היה לעורר תשומת לב. לא, אבל זאת לא הייתה תשובה. האם זאת, זה ההסבר שלך, כן? שמילר פנה מאחורי גבך אל גונטר. פה מופיע Hinter meinem Rücken, hinter meinem Rücken, das hatte mein Amtschef gar nicht notwendig, hinter meinem Rücken irgendetwas zu machen. Das hätte er auch nicht getan. בלי ידיעתך. Ohne meine Kenntnis, jawohl, denn sonst hätte er es ja mir auch befehlen können, dann wäre ich ja in Erscheinung getreten. Er hat es also nicht mir befohlen, sondern er hat es offensichtlich, wie das Tagebuch von dem Sievers zeigt, Günther befohlen. Ob er es ihm wirklich befohlen hat, das weiß ich auch nicht. Ich habe mir meine Gedanken darüber gemacht. Aber da wäre ja ich auf jeden Fall im Tagebuch drin gestanden oder sonst noch irgendwie erwähnt. Oder ich hätte geschrieben, es wären Briefe da und so weiter. Das ist eben nichts hier und das beweist, dass ich diese Sache als für das Dezernat 4B4 nicht zuständig gefunden habe und dass ich Recht bekommen habe. Jedenfalls was meine Person anbelangt. אני יודע. לא, כאן לא היה לו שמי, אלא ראש המשרד שלי היה נותן פקודה. כן, אילו נתן פקודה, הייתי אני מופיע כאן, אולם הוא לא ציווה עליי, ולפי היומן של גונטר ציווה על... לפי היומן של סיברס. של סיברס ציווה על גונטר, ואני ראיתי זאת, אני הרהרתי בכך. אילו קיבלתי זאת אני, הלא היה שמי כאן כתוב, הייתי מוזכר, או הייתי כותב מכתבים, אולם לא מצאתי זאת, ואני מסיק כי אני הייתי סבור כי This building was originally designed as a theater. It has been rushed to completion in order to serve as the temporary courthouse in which the State of Israel will bring Adolf Eichmann to trial. The 15-year hunt is over. Adolf Eichmann, most elusive of the major Nazi war criminals, will be tried in what some people call the trial of the century. I am against the trial. Why? I don't feel one man can pay for the crime of killing 6 million Jews. Do you think it's a good idea to remind people of all these things again? The responsible persons are dead now. This doesn't do any good. More than 700 reporters and cameramen have come to Jerusalem. This is always a page one story. There will be 750 spectators in the auditorium, and the accused man will step into a cabin of bulletproof glass. אדולף אייכמן, אתה מודה שאתה שותף לרצח של מיליונים יהודים. Da blieb mir ja nichts anderes übrig, da musste ich gehorchen, was befohlen war. No one is now in doubt that Eichmann is going to have a fighting defense. זה חתמת אתה. Nein, das stimmt nicht. Das stimmt nicht. Sehen Sie hier, dass tatsächlich Gideon Hausner Eichmann packen kann? Sondern es ist ein ungewöhnlicher Angeklagter und man müsste eigentlich ungewöhnliche Methoden anwenden, um ihn irgendwie zu packen. Que tous ses comportements, que toute son attitude était normale. אתה אוברשטרומבנפירר, או אתה כתבנית.
On peut devenir Eichmann sans cesser pour autant d'être normal.